שלום, תודה שחזרתם אליי. אחרי שראינו את שלושת המקרים של מערכת משוואות לינארית עם פרמטר, בואו נראה תרגיל מסכם. בואו נצא לדרך. יש לנו A x שווה ל-B, מערכת משוואות עם ארבעה נעלמים x, y, z, w, ויהיה לנו פה שני פרמטרים ממשיים, A ו-B. הנה המערכת, hmm, נראית מסובכת קצת. זה מה יש, יש לנו משוואות ארבעה, ויש לנו... הנעלמים שלנו הם x, y, z, w, מאוד חשוב לציין את זה, שנבחין ב-b ו-x, ש-b הוא פרמטר ו-x הוא הנעלם. כך אנחנו יודעים מי הם הפרמטרים ומי הם הנעלמים. מה אנחנו רוצים לעשות? כרגיל, אנחנו רוצים לבדוק עבור אילו ערכים של a, b למערכת יש פתרון יחיד, מתי יש לנו אינסוף פתרונות, ומתי יהיה לנו מצב של סתירה או אין פתרון. אז בואו נתחיל, מה אנחנו עושים? נדרג את מטריצת המקדמים המורחבת. הנה המטריצה. רוצים לדרג? צריך לאפס את מינוס B, צריך לאפס את אחד. הנה הפעולות שעושות את זה. וישירות קיבלנו מטריצה מדורגת. שימו לב, במקרה הזה הדירוג יוצא מאוד פשוט, כי זה לא ממש משנה לנו מה הפעולות דירוג, אלא מה יוצא בסוף כדי לעשות את הניתוח. אז מה אנחנו מקבלים? קיבלנו פה בדיוק מה שקראנו לו המקרה הקלאסי. למה? 1, 2, 3, 4 משוואות אחרי הדירוג, 1, 2, 3, 4 נעלמים. ולכן אנחנו נמצאים במקרה הקלאסי. זוכרים מה שאומר המקרה הקלאסי? אם מספר המשוואות אחרי הדירוג שווה למספר הנעלמים, פתרון יחיד אם ורק אם כל איבר מוביל שונה מ-0. פתרון יחיד אם ורק אם כל איבר מוביל שונה מ-0. מה זה אומר לנו? זה אומר, A שונה מ-0 ומ-1, B שונה מ-0. אלה המקרים שאנחנו צריכים לטפל בהם. זה מבטיח לנו פתרון יחיד. מה קורה עבור B שווה 0, או A שווה 0, או A שווה 1, זה בדיוק מה שצריך להציב ולבדוק. אז בואו נתחיל בהצבות. A שווה ל-0, זה המקרה הראשון שנציב. זו המטריצה, מציבים A שווה 0, זה מה שמקבלים. עכשיו, הכל תלוי אך ורק ב-b. היו לי שני פרמטרים, ירדתי למקרה של פרמטר אחד. את זה אנחנו כבר יודעים לפתור לפי השיעורים הקודמים. איזה מקרה קיבלנו? נכון, יש לנו פה שורה אפסים b פלוס אחד. זה מה שקראנו המקרה השלישי, שורת סתירה. אז מה אנחנו יודעים במקרה הזה? שאם b שונה ממינוס אחד, אין לנו פתרון. וכש-b שווה למינוס אחד, מה יקרה? לא יודעים, נציב ונבדוק. אז בואו נציב ונראה מה יוצא לנו. אני מציבה כאן b שווה למינוס 1, פה יוצאת שורה של מינוס 1 עם 1, זה באמת מתאפס, ואנחנו מקבלים 0, 0, 0, 1 ו-1. מה יצא לנו כאן? המטריצה לא מדורגת, למעשה צריך לדרג בשביל לדעת מה יוצא. אבל תסכימו איתי שהדרוג פה ממש ממש פשוט, ואנחנו יכולים לגלות דרגות גם בלי באמת לקחת את שורת האפסים ולהוריד אותה למטה. לכן נעבור ישר לניתוח המקרה, RAB שווה ל-RA שווה ל-3, שכתב ממספר הנעלמים שהוא 4, ולכן במקרה הזה אנחנו מקבלים אינסוף פתרונות. כהרגלנו, מספר דרגות החופש, 4 פחות 3 שווה ל-1. נכון, יש פה הרבה מאוד מקרים והכדולמדה שלנו מבולבל. מה אנחנו עושים כדי למנוע את הבלבול הזה? אני מציעה לכם, במקרה הזה, בואו נעשה סיכומי ביניים. אז מה אנחנו רואים? כש-a שווה ל-0 ו-b שונה ממינוס 1, אין לנו פתרון. כש-a שווה ל-0 ו-b שווה למינוס 1, קיבלנו אין סוף פתרונות. נזכור את זה לסיכום הכללי שיבוא בסוף. בואו נעבור להצבה הבאה, a שווה ל-1. אז הנה המטריצה, a שווה ל-1, תציבו כאן, הנה מה יוצא לנו. שוב קיבלנו את מקרה 3, שורת סתירה, אפסים עם מינוס b. מה אנחנו עושים במקרה הזה? כמו תמיד. אם b שונה מ-0, ברור שאין לנו פתרון. מה קורה כש-b שווה 0? לא יודעים, נציב ונבדוק. אז הנה, אנחנו מציבים b שווה 0 ומה מקבלים. אהה, זוכרים? כבר היה לנו מקרה כזה. סתירה בשורה 4 לא קיבלנו, אבל בשורה 2 כן קיבלנו. למרות ש-b שווה 0 היה סיכוי שייתן משהו שהוא לא סתירה, עדיין נתן סתירה. ולכן, מה שאנחנו מקבלים, זה ש-RAB שווה 3, RA שווה ל-2, הדרגה גדלה, אין לנו פתרון. לכן, סיכום ביניים, הפעם קיבלנו, שכש-A שווה ל-1, B שונה מ-0, או B שווה ל-0, בכל מקרה אין פתרון. מה זה אומר? שכש-A שווה ל-1, כל B ממשי שנבחר, נקבל שלמערכת אין פתרון. לא לשכוח שצריך לציין את זה, ש-B יכול להיות כל דבר, כי אם אנחנו רק נכתוב כש-A שווה 1 אין פתרון ולא נציין את B, עוד יחשבו ששכחנו ממנו. לא שכחנו, הוא פשוט יכול להיות כל דבר, אז אנחנו כותבים B שייך ל-R או B כלשהו. ו-B שווה ל-0 זו הצבה האחרונה שנשארה לנו. הנה המטריצה, תציבו B שווה ל-0, זה מה שיוצא. הפעם אין יותר B, יש לנו את A. מה קורה הפעם? שוב פעם, מקרה שלוש, הכל אפס, ואחד פלוס A בעמודה של הבי המתאים. אז מה אנחנו עושים? כמה פעם, מקרה שלוש אומר, שאם A שונה ממינוס אחד, אין פתרון. מה קורה כש-A שווה למינוס אחד? נו, אנחנו לא יודעים, נציב ונגדוק. אז הנה אני מציבה A שווה למינוס 1, והנה מה יוצא. שוב המטריצה לא מדורגת, אבל אנחנו יכולים להמשיך את הדירוג בראש, להוריד את שורת האפסים למטה, ולקבל 1 מוביל כאן, איבר מוביל כאן, 2 שמוביל כאן, ואנחנו מקבלים ש-RAB שווה ל-RA שווה ל-3, קטן ממספר הנעלמים שהוא 4, ולכן גם במקרה הזה קיבלנו אינסוף פתרונות. מבלבל, לכן שוב נעשה סיכום ביניים. אז מה קיבל? אה, מספר דרגות חופש, שוב, לא לשכוח, תמיד כדאי לרשום לעצמנו. קיבלנו שוב 4 פחות 3 שווה ל-1, ועכשיו אנחנו עושים סיכום ביניים. b שווה 0, a שונה ממינוס 1, אין פתרון. b שווה 0, a שווה למינוס 1, יש לנו אינסוף פתרונות. זהו, עברנו על כל המקרים האפשריים. מה נשאר לנו לעשות? לרכז את הכל בטבלה, כדי לוודא שלא שכחנו שום דבר. אז הנה הסיכום. מתי היה לנו פתרון יחיד? כשאיבר מוביל שונה מ-0, פירושו A שונה מ-0 ו-1, וגם בו זמנית B צריך להיות שונה מ-0. מתי קיבלנו אינסוף פתרונות? היו לנו שני זוגות שנתנו אינסוף פתרונות. A, B, 0 מינוס 1, כלומר A שווה ל-0, B שווה ל-1, או הזוג a,b, שהוא מינוס 1,0, כלומר a שווה למינוס 1 וb שווה לאפס. דרגות החופש כבר ציינו, לא חזרתי על זה כאן. ומתי קיבלנו סתירה? אהה, כאן היו לנו הרבה מאוד מקרים. ושימו לב למילות הקישור, לא להתבלבל. a שווה 0 וגם בו זמנית b שונה ממינוס 1. זה המקרה הראשון. או מקרה חדש לחלוטין. A שווה 1 וגם B כלשהו, לא משנה איזה B. והיה לנו עוד מקרה, לכן יש לנו או המקרה השלישי. A שונה ממינוס 1 וגם B שווה ל-0. זהו, אלה כל המקרים וזה הסיכום. תרגיל אחרון, שני פרמטרים, יש הרבה מאוד מקרים, לכן לעבוד לאט ובזהירות. ובסוף לא לשכוח, לרשום את הסיכום. זהו חברים, סיימנו להפעם, ואני מקווה שהשיעורים האחרונים שעשינו, עשינו, יעזרו לכם לפתור שאלות של מערכת משוואות עם פרמטר ולמיין את מספר הפתרונות כתלות בפרמטר. זהו חברים, תודה רבה לכם.